שלום לכולם. אנחנו בימים כאלה אחרי אסון כבד שנפל על העם שלנו, שההשלכות של האסון הזה עדיין נמצאות פה ואנחנו עדיין ממתינים לישועות. אני פונה רגע ללימוד כדי לראות מה אנחנו יכולות לקבל מהלימוד של ימימה עליה השלום. קודם כל, ימימה מתייחסת אל המלחמה הזאת שקורית לנו עכשיו גם אל מלחמת אור בצל. ובגלל שזה מלחמה של אור בצל, בגלל שזה לא רק מה שקורה עכשיו על הקרקע, היא אומרת להתפלל להיות חזקות ולהיזהר מאיזושהי עצבות שמורידה אותנו. היא אומרת כזה דבר, שאם הלב נכנס לעצבות שלו והעצבות שלו נמשכת, אז הלב כל כך עצוב עד כי יורד ונסגר הלב ברגש סוער, והוא יוצא מהרגש הטוב עד שהוא הופך להיות ההפך מאהבה, וזה הופך, כשהרגש של העם הופך להיות עצבות כזאת, זה הופך אותנו לפגיעים יותר. השואלות לומדות ובצדק, ואז היא אומרת, אז לכן אסור להיות עצובות, ושואלות לומדות, מה זאת אומרת אסור להיות עצובות? איך אני אהיה עכשיו שמחה? אז קודם כל, כשימימה אומרת אסור, זה כאילו דברים שאוסרים אותנו, כמו כובלים אותנו, ובואו נדבר על העצבות הזאת. יש עצבות שהיא עצבות סוגרת. עצבות ממסכת, יש הרבה מידע, יש הרבה שסובלים עכשיו בעם, יש הרבה חדשות, ולפעמים אני הולכת למה שקורה שם, והלב לא יכול להכיל את זה, ולאט לאט הלב נסגר, ויש פה עצבות שהיא מורידה אותנו, והעצבות הזאת היא מרחיקה אותנו מעצמנו. לעומת זה יש כאב שהוא כאב מדוד, שאני נותנת לעצמי להיחשף אליו כמה שאני יכולה, ומול הכאב הזה אני יכולה לבנות איזשהו מבנה של ביטחון. פה ימימה מדברת על מצב שבו העצבות היא סוגרת ומרחיקה אותנו מהטוב שלנו. מתי אני רואה את זה מתקיים אצלי? אם בא אל הילד ואני כל כך שקועה במה שקרה או בחדשות שאין לי סבלנות אליו, פה זה עצבות שמרחיקה אותנו מנוכחות בעכשווי שבאמת כל כך נדרשת בזמן הזה, ותכף נראה למה. עכשיו, יש דבר כזה שזה עצבות ופחד וחרדה שקורים עכשיו. הפחד והחרדה, ימימה אומרת לא להגיד למי שיהיה, למי שחרד לא יהיה, כי להדחיק זה לא טוב, אלא באמת לשמוע ולתת מקום. היא מלמדת אותנו את הדבר הזה, ובעצם היא מלמדת אותנו שבהכרה למקום האישי, וכשאני בישרות לב רואה מה קורה אצלי במערכת, אני מקבלת את זה ונותנת לזה מקום, נניח פחד או חרדה או דאגה או אפילו התרחקות, אני רואה את זה, מקבלת את זה, נותנת לזה מקום. מול זה אני בונה ביטחון. מה זה לבנות ביטחון? זה נניח לרשום איזושהי הבנה מחזקת שיש לי בנקודה הזאת ובנושא הזה. אז כשימימה אומרת לנו לא להיות עצובות, היא לא אומרת לנו תסתרו את עצמכם או תהיו עכשיו באיזשהו מאמץ מנפש בכלל, או כי מאמץ מנפש מרחיק אותנו מעצמנו, אלא להבין שיש עצבות שהיא עצבות סוגרת. לדוגמה, עצבות שאין בה הסכמת הלב, זה עצבות שחוסמת אותי מהטוב שבי. אז מול מה שקורה לי, אני לומדת לא להדחיק ולהתאמץ להיות שמחה, כי בכלל צריך להבין בלימוד מה זה שמחה. שמחה בלימוד מאוד מאוד קשורה לגמישות של המערכת ולהסכמת הלב, אלא שאם עולים בי חלקים, רגע לנסות לצאת מהמיסוך הזה ומהניתוק הרגשי, אפשר אפילו לרשום, לראות מה באמת קורה לי, איזה חלק באמת מתעורר אצלי. זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות מה שמדאיג אותי בסובלים שקשורים עכשיו לעם, וזה יכול להיות אפילו מה שקורה לי עכשיו, במצב הזה שפתאום אין שגרה, פתאום כולם בבית, דאגות שיש על העתיד וכולי, באמת לראות מה קורה אצלי, ומול זה אנחנו לומדות לבנות ביטחון. עכשיו, כל החלקים האלה זה לא עצות טובות לחיים טובים, אלא הם כל כך חשובים כי אנחנו, כל מי שנמצא בעורף, הוא נושא בתפקיד. במיוחד אני רגע פונה עכשיו אל אנשים בשפה נשית יותר, ואני מביאה כאן משהו מתוך הלימוד של ימימה כשהיא מדברת על דאגה גדולה שיש בארץ ובעולם, והיא אומרת ככה, אז האם את צריכה לדאוג למה שיהיה לכל העולם, לכל הארץ?
הבנה בריאה לעסוק בקיום האישי, בנתינה, דיוק בפה, אז יש שם אור. אור נשמר ועוזר. בעצם ימיו פה מדברת איתנו על מבנה של שמירה, זה נמצא המון בחלקים. היא אומרת שהאישה נושאת אור, שהיא מיוטפת אותו, את האנשים שקורבים אליה, היא ממש מהווה כמו חומה, וזה שומר על הבית שלה וגם על בתים בסביבה. איך אני נותנת לאור הזה להתגלות? דרך זה שאני בקשר עם העכשוויות, נוכחות עכשווית, לעסוק בקיום האישי, בנתינה. אנחנו יודעות בלימוד מה זה נתינה, כמה כוח יש שם, נתינה לעצמי, נתינה לאחר, דיוק בפה, שיש הרבה קשר בין השמירה שימיו מדברת עליה גם על העם בזמנים קשים, בזמני מלחמה, לבין הדיוק בפה. זאת אומרת שאני לא מביאה דיבורים שמורידים או דיבורים שהם חסרי אמון או אמונה. אני יכולה להפוך את הדאגות שלי ואת החששות שלי לתפילה. לדוגמה, אם נניח יש חוסר אמון בהנהגה, לבקש שהקדוש ברוך הוא ייתן בהם כוח ועצה טובה, ואת העוז שנדרש כרגע כדי באמת לטפל במצב. אז זה דיוק בפה גם מול הקרובים, גם כשאני מדברת, והיא אומרת, אז יש שם אור, אור נשמר ועוזר. האור הזה שימיו מדברת עליו שוב, יש לנו איתו תפקיד, זה נמצא בהמון חלקים, בסוף תמיד היא מגיעה לזה, שכשאני מדייקת על הקרקע, יש פה אור שהוא נשמר ועוזר, וזה המעט שאנחנו יכולים לעשות. היא אומרת, יש הרבה סובלים בסביבה, ואז זה מרחיק אותך מעצמך. זאת אומרת, כשאני רק רואה את הסבל של מי שבסביבה, ואני לא כואבת את הסבל שלו במדידות, אלא זה עובר מערבות הדדית לערבוב, זה שני דברים שונים, ערבות הדדית וערבוב. במקום הזה אני מתרחקת מעצמי ומהיכולת שלי לתת. אז גם זה כדי לשים לב, מתי אני נכנסת פה למקומות שאין לי איך להתמודד איתם, מתערבבת עם האחר ועם מה שהוא צריך לעבור, ומתי זה באמת ערבות הדדית שאנחנו כל כך צריכים אותה עכשיו. ויש עוד דבר אחד שחשוב לי להגיד, שאני נניח לא הפסקתי להשקות את העציצים אצלנו בבית, ואם הם לא מושקים אז הם נראים כאלה יבשים, ולא נראים טוב, ובגלל שאנחנו פה נושאות תפקיד לשמור על האור הזה, האור הזה הוא מהווה שמירה, הוא מהווה איזושהי חומה עבור העם שלנו, אנחנו צריכות גם ללמוד לתת לעצמנו. אז הלימוד הוא באמת לנסות לעבור לעשייה בעכשווי, לנוכחות בזמן, זה לא סותר את הדאגה ואת החלקים המורידים, כולנו נמצאים על כל הסקאלה, אבל להשתדל עוד יותר מול מה שקורה בעם ומול מה שקורה במערכת שלי, לחזור להיות על הקרקע ולתת לעצמנו, לתת לעצמנו מתוך הסכמת הלב, מתוך גמישות, מתוך קבלה עצמית, מתוך נוכחות, ומכאן אתם תראו איך הנתינה מול האחר הופכת להיות יותר גמישה, יותר נכונה, יותר נושאת אור. אז בשורות טובות וישועות.